מספיק אמיתה, כי היא פועלת במידה מסוימת בניגוד עניינים. זמננו מסתיים. הלוואי וזה מה שיקרה. תודה לשתיכם. תודה. מה קורה במוח שלנו כאשר אנחנו מחליטים לרכוש מוצר מסוים או להשקיע בחברה? והאם יום אחד אפשר יהיה אפילו לנבא את המחשבות הצרכניות שלנו? מחקר חדש מנסה לספק תשובות. שלום לדוקטור דינו לוי, חוקר ברקנטי, הפקולטה לניהול באוניברסיטת תל אביב. ערב טוב, דוקטור. ערב טוב, דן, מה העניינים? אני בסדר, אז מה קורה במוח שלי שאני יוצא לקניות? אז קודם כל קורים הרבה דברים, אבל בגדול מה שקורה זה שנקלטת אינפורמציה במוח, אתה מבין מה המצב שקורה בעולם, ואז יש אזורים מסוימים במוח שמחשבים כמה האופציות שוות לך, אם משהו שווה לך יותר מהשני. יש פעילויות באזורים האלה, ואז האופציה ששווה לך הכי הרבה בעצם מתורגמת במוח לאקטיבציה באזורים מסוימים. בעצם לרכישה. לרכישה, בעצם אקטיבציה גבוהה יותר, ואז בעצם זה מוביל אותך להגיד, אתה בעצם חושב, זה אני הכי רוצה, ולכן אני אלך ויקנה את זה ולא משהו אחר. ומה משפיע עליי כשאתה בודק את אתה בעצם חוקר של האנשים, של מה שקורה בתוך המוח שלנו? נכון. מה משפיע עלינו כשאנחנו עושים החלטות כאלה? אז קודם כל משפיע הרבה דברים. הדברים הכי בסיסיים שמשפיעים עלינו זה למשל אם אני צמא או רעב. באמת? אם אני עייף. אם מה עשיתי דקה קודם ומה עשיתי שעה קודם. אבל גם דברים אחרים משפיעים עלינו, למשל אם הדבר שעומד בפנינו הוא בוהק או לא בוהק. מה הצבע שלו, אם הוא גדול או קטן. זאת אומרת, גם פרמטרים שהם מאוד מאוד סנסורים פשוטים, אבל גם החוויות שעברו. את כל זה אתה רואה כשאתה בודק במחקרים שלך, את כל זה אתה ממש רואה איך זה משפיע עליו? אנחנו כל פעם בדרך כלל מבודדים משהו אחד ומסתכלים איך הוא משפיע, אבל בהחלט אפשר למדוד את הדברים האלה במוח, לראות כיצד הם משפיעים על ההחלטות שלנו. זאת אומרת, אם משהו גדול יותר או קטן יותר, האם הוא גורם לי לאקטיבציה מסוימת במוח, והאם הוא גורם לי אחרי זה להשפיע. כי אתה יודע, אחד הדברים למשל שאומרים לאנשים שבאים לסופר בהתנהגות צרכנית נבונה, זה אל תבואו רעבים כשאתם באים לסופר. לגמרי, יש מלא מחקרים שמראים שאם אתה בא רעב, אתה פשוט קונה יותר, וקונה דברים שלא צריך. אז כדאי לחשוב, גם יש... אגב, איך אתה בודק את הדברים האלה? זאת אומרת, איך אתה מעמיד אנשים ובודק להם מה הולך בתוך המוח? אז יש שני דברים בעיקר אני עושה. אחד זה ניסויים במעבדה שהם בסיסיים בקבלת החלטות של לקוחות מתיאוריות בכלכלה. עכשיו אני שואל אנשים, מה אתה מעדיף? 10 שקלים בטוח או 20 שקלים ב-50%, מודד למה שנקרא סינת סיכון, ודברים מהסוג הזה, ואז מכניס אותם למכשיר ה-FMRI, שמודד להם את הפעילות המוחית. ואז אתה רואה מה קורה בתוך המוח כשהם חושבים. שהם חושבים, ואם זה שווה להם יותר או פחות, ואני ממש יכול לראות מה זה. אופציה נוספת זה למדוד בעזרת מכשיר שנקרא EEG, שזה בעצם מודד את הפעילות המוחית, ואז אני יכול לנסות ולהסתכל וגם לראות מה הם ילכו לבחור בעתיד, ואז להבין בעצם הפעילות הזאת כיצד האזורים האלה מתקשרים ביניהם כדי לנבא החלטה טובה יותר. או זהו, ויגיע היום שבו מה, ביום שאני אכנס לחנות, יהיה איזה מכשיר שיבדוק את גלי המוח שלי, והמוכר כבר ידע מה מעניין אותי יותר? יכול להיות שזה יגיע בעתיד. כרגע מה שמנסים לעשות זה בעצם לפני, בוא נגיד, שאני שם את המוצר על המדף, או לפני שאני מסדר את המוצרים על המדף, או לפני שאני מעלה לשידור איזושהי פרסומת, אני אבחן אותה, אבל אני לא אבחן אותה רק בכלים סטנדרטיים של שאלונים וקבוצות מיגוד. אתה יודע איך זה משפיע, איך זה משפיע על המוח של האנשים? על המוח של האנשים, ואז לנסות להבין מה יותר טוב. והכוונה היא שבעצם אני יכול להתמודד עם זה, שזה יותר טוב משאלונים רגילים, או זה מוסיף נדבך שלא קיים. אני מיד ממשיך איתך את השיחה, מאוד מעניינת אותה, אנחנו רק ניפרד מהצופים שלנו, עד כאן סוגרים חשבון הפעם, תודה לכל מי שהיה כאן היום. אתם מוזמנים להיכנס לעמוד הפייסבוק שלנו, לעשות לייק, להעיר, להגיב או להציע הצעות. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, עד שיהיה סוף שבוע מצוין לכולכם. זה לא קצת מפחיד שאתה משחק עם ה... שבעצם אנשים שרוצים למכור לנו דברים ישחקו עם המוח שלנו? אני חושב שכבר עושים את זה מאז ימי השיווק הבסיסיים, רק פשוט עכשיו הטכנולוגיה קצת יותר התקדמה. זה לא שאני יכול לגרום למישהו לקנות משהו שהוא לא באמת רוצה. אבל אני יכול, כשיש דברים שמאוד מאוד קרובים אחד לשני, אז אולי אני ככה יכול לעשות לו... אתה יכול לתת את הטוויסט האחרון כדי ש... בדיוק, שלגרום שיקנה את זה ולא את זה. ולא שאפשר למכור, אתה יודע, קרח לאסקימוסים באמת, אם הם לא צריכים. טוב, אולי אפשר לבדוק מה משותף לכל אנשים שקיבלו החלטות נבונות, ולראות מה משותף להם. אנחנו עובדים גם על זה, אנחנו מנסים בעצם להסתכל, לראות שאנשים, מה שאתה קורא, החלטות נכונות.